גם כל פסטיבל באירופה הזמין אותנו על הוואן, כי לא היה עוד בלקן ביטבוקס. אז אם רצית את זה, את זה הזמנת. לא הבטת ב-17 מיליון להקות רוק ואמרת, מי מצליח השנה, מי יש לו, מי היה לו להיט, מי לא. מי שחיפש את הסאונד הזה, אנחנו היינו הטלפון. אז כאילו זה היה יתרון עצום כשאתה מביט בזה ככה, נכון? לגמרי, בטח. לשמחתנו היינו כבר מספיק מבוגרים, גם בגיל עם ניסיון ובוגרים, בשביל להגיד שימות מי שלא מוצא את זה. זה בסדר גמור, אנחנו יודעים לאן, והנה גם ברגליים הקהל מראה לנו לאן.